אוקיי, בסרטון הזה אני אראה לכם איך לשדרג את האייפוד טאץ' לגרסה 3.0. אוקיי, אז מה שאתם צריכים זה את הקשוחה הזאת, 3.0, שאני אוסיף את הקישור שלה. אוקיי? דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להעביר את האייפוד למצב של DFU. עכשיו אני אראה לכם מה זה. אתם רואים, הוא דלוק, הוא מחובר והוא דלוק. אתם לוחצים על ההום בטם 3 שניות, ואז מוסיפים לחיצה למעלה של הפאוור בטם למשך 10 שניות, ואחרי זה אתם עוזבים את הפאוור בטם ולוחצים רק על ההום בטם 30 שניות. אוקיי? אתם לוחצים, הנה עכשיו אני אעשה את זה, לוחצים 3 שניות על ההום בטם, 1, 2, 3, ואז מוסיפים לחיצה על הפאוור בטם, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הנה, שמעתם את הרעש הזה? זה אומר שזה בסדר, ועוזבים את ההום בטם ולוחצים עוזבים את הפאוור בטם ולוחצים על ההום בטם 30 שניות, עד ששומעים עוד פעם את הרעש הזה. אוקיי. הנה, עכשיו זה זיהה אייפוד חדש, שקוראים לו רק, השם שלו זה אייפוד, וככה זה אמור להיראות, אוקיי? בסדר, ועכשיו מה שאתם עושים, אתם לוחצים על שיפט ועל ריסטור, שיפט במקלדת וריסטור, אוקיי? ככה. ואתם בוחרים את הקשוחה, מה שהראיתי לכם מקודם, ועושים open. זה מה שזה צריך לעשות, בדיוק ככה. עכשיו פשוט צריך לחכות. הוא יראה לכם מסך לבן האייפוד, זה בסדר גמור. הנה, בסדר גמור. זה מה שזה צריך להראות לכם, בדיוק ככה. אתם רואים? מין מסך טעינה מתחת לתפוח, וכשזה יסיים לטעון, האייפוד שלכם יהיה משדרג. הנה זה סיים, עכשיו זה נדלק מההתחלה. הנה, בבקשה, עכשיו יש לכם אייפוד 3.0. הנה, שעכשיו יש לכם עברית בזה למשל. הנה, שימו לב. אתם נכנסים להגדרות, setting, ואז ל-general, ל-international, language. עכשיו תחפשו עברית. הנה עברית, אתם רואים? ועושים done. עכשיו זה יכתוב לכם מגדיר שפה. אתם רואים? והנה,
יש לכם עכשיו אייפוד 3.0 בעברית. בבקשה. מקווה שעזרתי לכם. וזהו. ובשביל שתראו שזה 3.0 באייטיונס, זה מראה לכם את זה. אתם עושים set up as a new iPod, אוקיי? אתם עושים continue. עכשיו אתם קוראים לו איך שאתם רוצים. אוקיי, זה אני לא רוצה. זה אני רוצה. אוקיי, done. הנה בבקשה, 3.0 וזהו. מקווה שעזרתי.